let them know what I want. And it's Mr. Lover. So the girl, I'm going to take it to now. So fly high. And leave the world behind. Straight up. אז יאללה, אתם מוזמנים להתחיל להתגבש ולהתחבר אחד עם השני. אתם לא ניצחתם, אנחנו רק מתחילים, כי אם ניצחתם אנחנו נסיים. אז יהיה לכם כאן כל מיני תחרויות, כל תחרות תהיה קשורה למקום שבו אנחנו נבקר. ומה אנחנו הולכים לעשות היום? פשוט מאוד, אנחנו נטייל ברחבי העולם, נגרום לכם, נעשה לכם חשק להיכנס לאתרים באינטרנט ולהזמין את הכרטיס לחופשה הבאה שלכם. אנחנו נטייל בכל המדינות, מסביב לעולם, בכל היבשות, כל מדינה תגרור אותנו למשימה קבוצתית אחרת, ואתם תצטרכו לצבור את מירב הנקודות. לפני שנתחיל, יש לנו שאלה. אנחנו מתחילים בטיול הראשון שלנו אל עבר המדינה הראשונה שלנו. הימורים, איפה זה הולך להיות? לא. עוד הימורים? אבל דומה לברזיל. ברזיל רק יותר קטנים ושחורים. בקנקון. כן, טוב, בואו נראה איפה אתם. בבקשה, העדות של הירם. אני אוהב את זה, כזה מעודדות בנות כאלה. אוקיי, אנחנו נוסעים אל המקום הבא, נכון? בנות, לאן אנחנו נוסעים הפעם? ברזיל. את מתה להגיע לברזיל כבר, נכון? כאילו מאז שנכנסנו. ברזיל, בנות. דרום אפריקה, היא אומרת, אפריקה. בוא נראה מה יש לנו כאן על המסך, בבקשה. לא, כאילו בוא נעבור יבשת למעלה, תודה רבה, בוא נראה, בבקשה, הנה זה יוצא, ארצות הברית. הייתם פעם בארצות הברית? נו מה? השופינג? יש לנו את זה, הנה זה בא. מוסיפים לכם משימה, בנות, שימו לב. הקבוצה הראשונה שתקום ותרקוד. ישר גם את נורית, ישר, כאילו הפריקית של גריס, קדימה בנות תרקוד. בנות שופטים, המדינה הרומנטית הבאה היא המדינה המתוירת ביותר בעולם, המדינה של האהבה, של האומנות והטעם המהודן. קבלו בבקשה למשימה הבאה. אנחנו נדלג על המדינה הבאה שנמצאת ממש מתחת לצרפת לדעתי. זה עוד מדינה שלא הייתי בה, אבל אין מה לעשות. מדינת הדוגמנים והיופי, הלא היא? איטליה! מי היה באיטליה? יאללה, שתי דקות אחרונות, קדימה, מה קורה? יש? אני רוצה לראות שתי דוגמניות מכל קבוצה, את הקפטניות והשאר יושבים, קדימה. עכשיו, תני לנו אחד כזה, תני לנו אחד כזה. אבל אנחנו לא נסיים בלי נקודה ישראלית אחרונה, לא ישראלי אמיתי, אבל מאוד ישראלי, אתם תבינו לבד. קבלו בבקשה את... מי מישהו מזה? מרוקו! הנה, בבקשה.